ברור שזה מה שמבקשים בשלב הזה. עומר שם טוב, עומר ונקרט ואליה, שלושתם עומדים על הרגליים, שלושתם מחזיקים בידיהם, ואפשר לראות שגם הידיים בסדר, על אף שחלקם היו פצועים. אנחנו יודעים שהיו פצועים במשך הרבה מאוד זמן בשבי, נראים בסדר בשלב הזה. מחייכים ומנופפים. חמאס הלביש את שלושתם במדים, וזו ההתייחסות של חמאס לגברים הצעירים שמוחזקים בשבי, שנחטפו. אבל לא, עומר, אליה ועומר היו במסיבה, רצו רק לרקוד, רצו לחגוג, אהבה. אבל תראי, עומר ונקרט נראה רזה מאוד. הוא נראה שהוא רזה במיוחד באופן יחסי. כן. אפשר להבין את הסיטואציה ולהבין שזה לא מצב רגיל, שבו אי אפשר לשפוט ואי אפשר להבין מה עובר עליהם שם על הבמה, עם כל החיוכים ועם כל ההצגה הזו שמנסים להעמיד אל מול הקהל. ואני רוצה שנצטרף בנקודת הזמן הזו אל הדס גרינברג, כתבתנו שנמצאת בזמן הזה עם